לנשות ישראל החשובות העומדות על משמר ארצנו ועל דאגת עמנו. לכן יש לשים לב להרגיע את ילדינו, שבוודאי אחוזים חרדה ממה שקורה, אם כי נראה שסך הכל הם מלאי עוז ואמונה. על כל פן, ולכן לא צריך להפחיד אותם על ידי הסברים שונים, אבל ודאי חייבים לעמוד על מצבם המחשבי והרגשי. לשם כך, לא לתת להם נאומים והסברים טובים ועמוקים, אלא להסביר להם בעדינות, באהבה, לדובב אותם, כדי לדעת מה הם חושבים, ועל ידי שמדובבים אותם, לכוון אותם על הבנות נכונות. זו שיטת הדיבוב שבספר הכוזרי, וגם בזמנים הקדמונים, השיטה נקראת סוקרטית, שהיה פוגש אנשים בשוק, אנשים פשוטים, ושואל אותם מה אתם חושבים, ולאט לאט מכוון אותם. וכמובן יש לשדר לילדינו ביטחון מוחלט שנסתדר, וכן לחזק אצלם את האמונה בשם, ביטחון בשם, שלום.